שלטובתו הכוונה היא שאין אצלך הבדל בין דין לרחמים. זאת אומרת שאין אצלך הבדל בין טוב לרע. שיודע שכל מאורותיו לטובתו, הכוונה היא שהוא לא מבדיל בין טוב לרע. עכשיו אם אתה אדם דתי, שבא לך להגיד שאלים הוא מאוד טוב, אז אתה תגיד מה הכוונה. הכוונה היא שכמו שכשטוב לך אתה אומר תודה לאלוהים, אז גם אם רע לך אתה יודע שזה לטובתך. זה אם אתה בן אדם דתי, אבל אם אתה רוצה לדעת את האמת, האמת היא שהכוונה היא שאין הבדל בין טוב לרע, כי זה משהו אחר, זה לא הטוב והרע שאתה מכיר, זה גם משהו אחר. אבל בוא תסביר לי את מהות השאלה שלך, למה אתה בכלל שואל למה הוא התכוון? כאילו, מה אתה מנסה להבין? זהו, אני מנסה להבין, למה הוא מתכוון. עוד פעם, תסביר. רבי נחמן דיבר הרבה על טוב ורע, הוא דיבר הרבה פעמים בהקשרים שונים, הוא אמר שאצל אלוהים, הוא גם אמר בכמה מקומות שאצל אלוהים אין טוב ורע. הוא גם אמר שבעולם הבא זה יותר טוב וטוב. הוא כל פעם דיבר על זה בצורה אחרת, לפי ההקשר. הוא אמר, מוכרחים לקרוא אותו בשם טוב, צריך לקרוא לזה טוב. למה? כי אנשים לא יודעים מה זה, צריך להגיד שזה טוב. הוא אומר, אבל באמת, זה הרבה יותר טוב ממה שנקרא טוב. וזה באמת משם. בבית אחר הוא אמר שגם לאלוהים יש יצר רע, זאת אומרת, גם אצל אלוהים יש רע. אבל זה, השאלה מה אתה מנסה להבין מהסיפור הזה? מה המטרה שלך בהבנה של הדבר? מה אתה רוצה להבין בעניין הזה? נגיד דברים קורים בחיים. אוקיי. נגיד, יש דברים שאני מפרש אותם כאילו. אז, כאילו, לפי הבחינה דתית, אז אני צריך להגיד גם זה טוב. עוד פעם, יש דברים שקורים לך בחיים. כן. נגיד, שאני מפרש אותם כאילו. אתה מפרש אותם כאילו, במובן שאתה חווה שאתה לא רוצה אותם. מה זה נקרא מפרש כאילו? הוא אומר, לא רוצה אותם. כן. אז מבחינה דתית, זה אומר שגם, שזה גם טוב. מה מבחינת דומה? מה גם טוב? לא הבנתי. אמרת מבחינה דתית? לא, אמרתי אם אתה מתעקש להגיד שלאם הוא רק טוב, אז אתה תפרש שהכוונה היא שהוא אומר שאתה תדע שהכל לטובתך, שלאם עושה הכל לטובה. וזה הפירוש דתי, אבל זה לא באמת הכוונה, כי אצל אלוהים לא שייך לטובה. אז מה שייך? למה לא שייך אצל אלוהים שהוא עושה לטובה? כי אם הוא רוצה לעשות משהו, הוא יכול לעשות את זה, למה הוא צריך לעשות לטובה? מה אתה רוצה לדעת? מה האמת? מה אתה רוצה לדעת? נגיד. מה האמת? שבתוך השכל שלך, שיש שכל, תמיד יהיה טוב ורע. בכל דבר בעולם. ולפעמים אתה יכול לחשוב שזה טוב, לפעמים אתה יכול לחשוב שזה רע. עוד פעם, תסתכל, האמת היא. וכל מה שאני אומר לך זה מצד? מצדי? לא, מצד השכל. כי מה שאני בא להגיד, שמצד האין שכל, איך תדע מה האמת. אבל בוא נדבר מצד השכל. מצד השכל, ברגע שהשכל שלך עובד, ברגע שהוא עובד, אוטומטית, אז זה עובד ככה. אם המוח שלך הוא על ה-CPU הכי גבוה, אז הכל טוב ורע באותו... אז אתה בעצם יוצא מהשכל בכלל. ואז יש לך משהו אחר. עכשיו, אם אתה בתוך השכל ואתה כמעט על הכי גבוה, אתה חושב שזה טוב ורע באופן שווה. אם אתה עומד למטה, לפעמים אתה חושב שזה טוב, לפעמים אתה חושב שזה רע. עוד פעם, כשהשכל שלך פועל, אם הוא על העוצמה הכי גדולה, הוא יותר יוצא מהשכל. כאילו מגיע לשכל האולטימטיבי ואתה רואה דבר מפחות בו זמנית. אם אתה על העוצמה הכי גדולה פחות אחד, אתה בעצם רואה באופן שווה שזה גם טוב וגם רע באופן שווה, לא יותר טוב מרע, לא יותר רע מטוב. ואם השכל עוד יותר נמוך, לפעמים אתה רואה דברים שטוב, לפעמים אתה חושב שהם רעים. אבל אין שום מצב בעולם שאתה חושב על משהו שהוא רק טוב או רק רע. זה לא קיים במציאות. אין שום דבר בעולם שאתה חושב שהוא רק טוב או רק רע. גם כשאתה אומר על משהו שהוא רע, אתה מתכוון לומר שכרגע אני פחות רוצה אותו. אז מה אתה מנסה להבין פה בעצם, או שהבנת הכל? מה אתה רוצה להבין יותר בעניין הזה? מה שהבנתי זה שצד האמת, כאילו, מבחינתי עכשיו... ושים לב שהכל זה מצד? מצד השכל. יפה, למה? כי יש פרספקטיבה שמה זה משהו אחר לגמרי. כן. אוקיי. צד השכל שלי כרגע, חלק דברים טובים, חלק רגעים, שכל יותר גדול, אני אומר
להבין שכל דבר הוא גם טוב וגם רע. ושכל יותר גדול זה שכל שבוע. שכל יותר גדול זה משהו אחר כבר. יצאת למקום חדש שבו יכול להיות דבר מפוכו, אבל הרבה דברים. עכשיו, גם כשאתה בשכל שלך ואתה אומר משהו שהוא טוב או רע, זה אף פעם לא באופן מוחלט. אתה אף פעם לא אומר זה רק רע או רק טוב. אוקיי. ענה לך. עכשיו, המהות של מה שרבי נחמן אמר, שהוא בעצם אמר שאנשים מפרידים בין טוב לרע, ואף אחד אין לו את הפרספקטיבה של האין הבדל. המהות של מה שהוא אמר, הכוונה היא תגיע לפרספקטיבה של האין הבדל. שלא יהיה אצלו חילוק בין חסד לרחמים. שלא יהיה אצלך הבדל בין חסד לדין, בין רחמים לדין, בין טוב לרע. המהות של מה שהוא אמר זה על האין הבדל במובן הפשוט, של אין הבדל. לא במובן של שניהם לטובה. במובן של אין הבדל. מבחינה אבסולוטית, אתה לא יכול להגיד שכל מה שקורה זה לטובתך. לא רק שאתה לא יכול להגיד שכל מה שקורה זה לטובתך, אתה אפילו לא יכול להגיד שכל מה שקורה זה כרצונו של אלוהים. אתה אפילו לא יכול להגיד שכל מה שקורה זה כרצונה של המציאות. לכאורה, כל מה שקורה זה כרצונה של המציאות, אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אם נאמר שכל מה שקורה זה כרצונה של המציאות, אז תהיה שאלה, ורצונה של המציאות הוא עצמו כרצון מי הוא. נגיד שאתה אומר, המציאות רוצה משהו והיא עושה. אוקיי, ולמה היא רוצה את זה? כי ככה היא רוצה, ולמה היא רוצה ככה ולא אחרת? עכשיו, בנקודה הזאת אתה יכול להגיד, ככה היא רוצה וזה רצונה, ואתה יכול להגיד, לא נכון, היא בכלל לא רוצה את זה, והיא פשוט ככה רוצה בלי סיבה, נגד רצונה. כאילו, בנקודה שלפני שהמציאות רוצה, גם אם היית אלוהים, לא בטוח שהכל היה כרצונך. זאת אומרת, גם אם עכשיו היית חווה את המציאות שאתה אלוהים, ואתה עושה את הכל, גם לא בטוח שהיית חווה שהכל כרצונך. זה אומר שזה לא אלוהים, לא? מה? זה אומר שהוא לא באמת אלוהים. לא, אבל אין אלוהים שהכל כרצונו. זאת אומרת, אין אופציה בקטלוג שהכל רק כרצונך. אין אלוהים שהכל כרצונו? כי גם אם כן, בוא נגיד שאלוהים אומר, מה שאני רוצה אני עושה. ויהי פיל ויש פיל. נגיד, אבל זה גם לא כרצונו הכל, למה? כי השאלה, אני שואלת, תהיה, ורצונו כרצון מי הוא? מי גורם לו לרצות את מה שהוא רוצה?